אנחנו בשאלה תשיעית מתוך חוברת החזרה של בעיות ערך קיצון 803, שאלות שהופיעו בבחינות בגרות קודמות. נקודה A נמצאת ברווה הראשון של פרבולה, שהמשוואה שלה y שווה מינוס x בריבוע ועוד 3x. דרך הנקודה A העבירו ענך לציר ה-x, החותך את הציר בנקודה B. נסמן ב-x את שיעור ה-x של נקודה A, וכבר אני רואה שסימנו לכם, למרות שהייתם יכולים גם לדעת את זה לבד, שערך ה-y של A זה הפונקציה עצמה, כי A נמצאת על הפונקציה. בסעיף א', הבא באמצעות x את האורך של OB. OB מתחיל ב-O ב-0, מסתיים ב-B, ו-B, בגלל שהוא מאונח לציר x, ה-x של B וה-x של A זה אם. לכן OB שווה ל-x. למרחק הזה, המרחק בין O ל-B, זה בעצם המרחק x. ואת האורך AB, AB מתחיל מ-0 ב-Y, זה על ציר ה-X, מגיע עד הגובה של Y של A. ערך Y של A רשום לנו פה. אז AB שווה מינוס X בריבוע ועוד 3X. בסעיף ב' מצא מה צריך להיות X כדי ששטח המשולש ABO יהיה מקסימלי. אנחנו צריכים לבנות לנו את פונקציית המטרה. זה הדבר המשמעותי בבעיות ערך קיצון. כדי לדעת מהי פונקציית המטרה, אנחנו שואלים מה צריך להיות מקסימלי או מינימלי. במקרה הזה, מקסימלי. כתוב לנו שטח המשולש ABO. כלומר, פונקציית המטרה תהיה הפונקציה שמבטאת את השטח של משולש ABO. זה ABO, משולש ישר זווית. השטח שלו זה ניצב כפול ניצב חלקי 2. שטח של משולש ABO זה שווה ל-OB כפול AB לחלק ל-2.